תגידו לי, אני יכול לבוא לפרופסור באוניברסיטה ולהתווכח איתו בפיזיקה או בביולוגיה? לא. למה? כי אתה רב, אתה לא מבין פיזיקה ביולוגיה. הרבה אנשים לא מבינים מה זה משיח בכלל. שמענו, כן שמענו, לא מבינים מה זה בכלל. אז בואו, תדעו, בשם כל הצדיקים, כל המקובלים, כולם, אומרים לנו בצורה הכי ברורה, משיח עומד להתגלות פה. משיח זה דמות של אדם קדוש מאוד, שהולך לעשות סדר חדש בעולם, הולך להפוך את העולם, והולך לתפוס כל אחד מאיתנו וכאילו בצווארון לתפוס אותו ולהגיד לו מה עשית פה, למה לא חזרת בתשובה. רבותיי, הגילוי הזה שמשיח יגרום לאנשים פה לתדעמה ולבעלה ויגידו מה, לא חשבתי שזה אביתי, מה הוא באמת ידיע איש הזה, מה אני עושה עכשיו? מה עכשיו זה פה, מה תעשה? מה תעשה עכשיו? שהוא תופס אותך כחוטא ועושה עבירות ושטויות. זה יבוא ברגע שאתם לא מאמינים שזה יגיע. זה יהיה בהפתעה גמורה, אנשים יגידו, מה, דתיים צדקו, אני לא מאמינה, מה אני עושה עכשיו? עכשיו זה כבר מאוחר. עכשיו שאתה קבלת את הסרטון הזה, כמו שאני לא מבין לביולוגיה, אני לא אגיד לפרופסור שום דבר, גם את, אם את לא מאמינה במה שאני אומר, אל תתווכחי, כי את לא מבינה בזה. אתה לא מבין בנושאים האלה, אבל כשבאים אליך כל הצדיקים וכל המקובלים וכל הקדושים, אומרים לך, בן אדם תחזור בתשובה, אתה מסכן את החיים שלך. אתה לא ימצא את עצמך במצב לא כל כך טוב. אתה מוריד את הראש ואתה אומר, ככה, אני לא אתווכח איתם. עם מקובלים אני לא מתווכח. אני רוצה לזכות למשיח, ואת רק שאומרים לנו שמשיח זה תקופה, זה אדם שהולך לעשות פה דברים מדהימים, ויהיה לנו כאן בית מקדש, יהיה פה חיים מדהימים. את לא רוצה חיים מדהימים. את לא רוצה עושר. את לא רוצה שכל אבות שלך יפטרו. זה משיח. כל אבות נפטרים. חיים של גאולה, חיים של עושר. מה ביקשו ממך? קצת להתחזק מצניות. קצת פחות ללכת לגברים. קצת פחות גבר לשפוך את הזרע. קצת יותר לשמור שבת. מה ביקשו ממכם? אל תעשי כיפה אפילו. אבל את הדברים המינימליים תעשה. תתחיל להתייחס לבורונם יותר בכבוד, יותר ברצינות. אל תזלזל, כי אתה מאמר על החיים שלך, נכון? אז אדם שהוא בר דעת אומר, הרב, רגע, אתה אמרת פה דברים שוואו, תן לי לחשוב, תן לי לבדוק, תן לי להתחזק, בסדר. אתה הולך על זה, אתה זוכה בגדול. אתה מזלזל, אתה מאמר על החיים שלך ואתה תפסיד בגדול. אל תזלזל, לא הכי מקרים. קחו את הנושא הזה ברצינות, תשתפו את הסרטון הזה, תירשמו כמינויים באתר שלנו, שתפו בכל דרך אפשרית, ובואו אני מבטיח לכם שאתם תזכו בגדול.